מכל קצות הארץ הגיעו לבסיס בית דגון רוכבים ונהגי כלבים של משטרת ישראל כדי להשתתף ביום הספורט השנתי. התחרויות נפתחות במסגן והמשתתפים עוברים בסך לפני המפקח הכללי של המשטרה. המכשולים שהוכנו לפי כללי התחרות הבינלאומיים משמשים ניסיון קשה לרוכב ולסוסו. אימון מרובה, כושר גופני והעזה קובעים הצלחתו של הרוכב במעבר מכשולים קשים אלה המותאמים למכשולים טבעיים אשר הרוכב מותאם בשדה תוך כדי מהלך עבודתו. טביעת עין מהירה ודיוק כחוט השערה קובעים את הצלחתה של תחרות זו. הפעולה הינה פעולה קרבית אשר הפכה במשך הזמן למפגן ספורטיבי נאה. המצטיינים בין רוכבי המשטרה